רבי יגאל בקר אותך, הלו, מלך העולם הגיע. שתם ירצחו ו... הנה, חטפתי שתי כדורים והלוחמת שאיתי בחדר השני חטפה כדור ביד באותו רגע אני צמצא אחורה תוך כדי שאתה כבר קבוע כן וידי הייתי אחת שחדר השני נפלה אמרתי כאילו מי אני נופל, אין מה לעשות כאילו אני לא רוצה שיקרה משהו אז יריתי מבטאים כל מה שאפשר להצליח דעתם ואז היא קמה איזה נשק היה לך מעל לך? M16 ואז פיליתי אותה, כאילו, לצד השני, ואז הם באו, התערבו, המשטרה, אז... ואני כולה טיפול, אומרים, אתה פצוע, לא הרגשתי כלום. איתמר, יצאנו עכשיו מהחדר של החייל הגיבור, מה יש לך להגיד לעם ישראל? יש לי להגיד לעם ישראל שיש לנו חיילים גיבורים, מתוקים, נחושים, איזה גבר, איזה גבר יורים עליו בהפתעה, והוא תופס את הנשק, יורה, מחזיר להם מלחמה, אני אוהב את החיילים האלה. התפקיד שלנו זה לתת להם גיבוי, הלוואי, שנהיה בשלטון, שתהיה גם משלט ימין ימין, שנוכל לתת להם גיבוי.